תחזור לכאן, מרסמן. הגיע הזמן שתהיה רציני. המדינה. מה עם חתונה? ונכדים. היי, די, אני לא יכול יותר. תחזור לכאן, מרסמן. Yeah.
הצליחה מירה להעלות אותנו איתנו את המופע של איתן. לתודות מכל קבוצת שיבולת וההורים. אני מזמין את מירה לבמה. לבטח שמתם לב לליווי הנפלא בשיר, בשירי המופע. כל זאת בזכותו של יובל שניגן ועזר בהעמדת השירים בערב זה. תודה לך יובל מכל קבוצת שיבולת. אני מזמין את יובל לעלות את הבמה. לא חסום, ורודי, זה טופי אחר. לרינה. תודה. לרינה שטרחה והכינה יחד עם הצוות שעזר על ידה בנאמנות, תודה רבה. לגל וחגית על תפעול האורות, לצוות החשמלייה, לנגריה, לשור שסדרה את הפרחים, ולכל מי שטרח, עזר, נסע, ארגן, הכין ועמל, תודה רבה. תודה.